אוקיי, חברים שלי, אני חוזר אליכם. בעזרת השם נעשה ונצליח. אנחנו נראה את הדגיגים על גוף ההורים. זה השעות הראשונות שלהם על גוף ההורים. אני עשיתי הגדלה מאוד גדולה על מנת שנוכל לראות, כי קשה מאוד לראות פה, אין פה בתאורה טובה, המים מאוד מלוכלכים. מה שכן, הדגיגים לא כל כך רצו לעלות, הם הסתובבו מסביב לפילטר כל בשעת הצהריים היום, וזה לא היה מראה טוב בכלל, לכן לקחתי שיקול להוציא את הפילטר עכשיו ממש לפני הסרטה. וכשש שעות בערך מאז שהתחילו לו, מאז שנטשו את הקן והתחילו לשחות, מהם זביעו לפילטר, לא עלו על הגוף ההורים. היו עולים בסירוגין, לסירוגין חלק כן חלק לא, וזה לא כל כך טוב, לכן לקחתי החלטה והוצאתי את הפילטר. ואני מאוד מקווה ב-24 שעות שהדגיגים ממש יצמדו חזק מאוד לגוף ההורים, כי אם לא, זה לא יהיה טוב. זו הטלה מאוד מאוד נדירה, וצריך ללוות אותה במשנה זהירות אם רוצים להצליח. וגם לא בטוח שנצליח בהטלה הזאת, כי זו הטלה ראשונה לזוג, וגנטיקה עם הרבה הצלבות, הטלה מאוד מאוד קשה, מאוד מאוד קשה. אני לא אומר את זה סתם, אני אומר את זה מניסיון, רק מתוך ניסיון. הדגיגים מאוד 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 קטנים, מאוד מאוד קטנים, יותר קטנים מהמקובל אפילו. בוא נראה שזה יחזיק בעזרת השם, בוא נראה. כרגע אנחנו בלי פילטר, הפילטר הוא מחוץ למים. גם את התפסנים של הגוף חימום הוצאתי. אפשר לראות את הדגיגים, אני אראה לכם את הפילטר מחוץ למים. הנה הוא פה, אפילו התפסנים של הפילטר, של הגוף חימום בחוץ. שמתי אפילו תאורה על מנת שנוכל לראות משהו בכלל. קשה מאוד לראות את הדגיגים על הגוף של האבא. הצבעים כל כך עזים, זה צבעי מלחמה. מסווים את הדגיגים על הגוף על מנת שלא נוכל לראות את הדגיגים, זה ככה זה בכוונה. אוקיי, נקווה שנצליח, בעזרת השם נצליח ונהיה בסדר. הנה, אתם רואים את הדגיגים? אפשר לראות. ממש בקושי, אבל רואים. ממש בקושי. הנה. אוקיי, אז יאללה. יאללה, וואו, וואו, וואו. אוקיי.